ההרמון של אלונה בוטבול מתרחב. השחקנית טל טלמון מצטרפת לסדרה של רשת שמגוללת סיפור בהשראת זה של גואל רצון ועשרות אנשים שחיו איתו. תרגשות צי, באמת צי. And all the girlies say I'm pretty fly for a white guy. הסדרה תיכתב בהשראת ספרה של אחת מנשותיו לשעבר של רצון ותתאר את חיי האנשים בקאט שיצר. אלונה בוטבול יגלם את שבתאי, הדמות המבוססת על רצון, ולצידו ולצד טל של וואקה, יככבו בסדרה גם חן אמסלם כאחת הנשים, ואסי לוי ויורם טולדנו בתור ההורים המודאגים שלה. טל, אותה נראה גם בסרטו הבא של דובר קוסאשווילי זוג יונים, נושאת סיפור חיים רומנטי מורכב, אותו היא חשפה במחוברים. מה הפלא שאני כועסת על עצמי על זה שאני גרושה פעמיים? זה לא על זה שאני גרושה פעמיים, זה על זה שהתחתנתי פעמיים. אבל הכל מתגמד לעומת החיים של הנשים בסדרה. סובב את המצלמה, אני ביקשת, נכון?